שלום לכולן ושלום לכולם וברוכות הבאות וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה. אני רוצה להדגיש בפני כולם שיש לכם ולכן את הזכות המלאה להתראיין בללא צנזורה, גם אם הנושא שאתם רוצים להתראיין עליו בכלל לא מעניין אותי ומשעמם אותי מאוד, אין לי את הזכות להגיד לכם לא. כל מי שיוצר איתי קשר אומר אני רוצה להתראיין, מגיע לו, לא יכול להגיד לא. אז בואו בהמוניכם, צרו איתי קשר, ואיך תצרו איתי קשר? במספר הזה פה למעלה, ונארגן רעיון. וגם אני מאוד אשמח אם תעשו לייק לרעיון הזה ותשתפו אותו ותכתבו תגובות מתחת לרעיון, לפחות תעשו לייק, כי ככה זה יביא את הרעיון ליותר אנשים באלגוריתם של יוטיוב, שמאוד יעזור לנו. והיום האורחת שלנו היא הגברת נאוה פלר, שחוזרת לנו בפעם השנייה. מה שלומך נאוה? שלומי טוב, תודה רבה, מה שלומך מיכאל? שלומי אחלה, תודה. ורציתי לדעת, אני כבר מכיר אותך שנים, אבל מה עם אלה שלא מכירים אותך? אולי את יכולה לומר איך הגעת לעסוק במה שאת עוסקת היום? התחלתי לעסוק בזה בגלל סיפור אישי, אבל ובגלל שאני לא יכולתי יותר לראות את החוסר אונות שיש לאנשים, חוסר אונים, כן. שיש לאנשים. אבל במה את עוסקת? אני רואה שכתוב אירידיאולוגיה ו-access bar. אז מתחיל, מה זה אירידיאולוגיה? אירידיאולוגיה זה אבחון, זה פשוט מפה של העין שלך. זה מפה גנטית של העין שלך, עם מה באת לעולם, וזה פשוט מהמם, וזה אינדיבידואלי, זה שלך, לא שלי. זאת אומרת, שאני מצלמת לך את העין, אני אומרת לך מה אני רואה בגוף שלך, את הלב שלך, את מערכת העיכול, מערכת הלימפה, את הרגליים שלך, את כל מה שקורה לך בגוף מאז שנולדת. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו בא עם מפה גנטית, ובמהלך החיים אנחנו יכולים להפוך את זה למשהו קצת יותר כרוני. למשל, אם לא טיפלנו או לא שינינו שום מהלך בחיים שלנו, ואנחנו חיים בדיוק אותו דבר כמו ההורים שלנו, או מי שקדם לנו, אז שום דבר לא ישתנה, זה להפך יהיה יותר גרוע. אז ברגע שאתה מקבל את המפה הגנטית שלך, אתה, אני חושבת, יכול לנשום יותר לרווחה, ואתה אז יודע איך אני מטפל בעצמי. כי יחד עם האירידולוגיה אני נותנת לך עצות איך לשפר את התזונה שלך, כדי שהאיברים החלשים לא יהפכו להיות איברים כרוניים, עם מחלות כרוניות. נותנת לך תזונה שהיא יותר מתאימה לך, ו-access bar, שזה גם עוזר להפחית מחשבות תורדניות והרסניות, ועשבי מרפא שמחזקים ועוזרים לנו לבנות תאים יותר בריאים. פשוט זה תהליך שאני מלווה את האדם שבא אליי, כן. עד למחשב שהוא מרגיש, וואו, אני מרגיש נהדר, אני יכול לבד. כן. אז הוא לגבי האירידיאולוגיה, אני פעם עשיתי את זה, וזה פשוט היה מדהים. אני זוכר שהבן אדם בא עם מצלמה מיוחדת כזאת, וצילם לי את העין, ואז הגדיל את העין, הדפיס את זה על דף, וראו את כל העין, זה פשוט יש כל כך הרבה אינפורמציה בתוך העין, וכל אחד יש את האינפורמציה שלו, ואני לא זכור לי שהוא רק אמר לי, תשמע, הגנים שלך ככה וככה, הוא אפילו אמר לי, המצב שלך שיכול להיות שיש לך מחלה כזאת וכזאת, שמתחילה כבר להיווצר, וכדאי לעשות ככה וככה. לא זוכר שהוא הזכיר גנטיקה, ואולי זה משהו אחר, אולי הוא עשה לי אירידיאולוגיה אחרת. זה אותו דבר, זה פשוט, הוא לא קרא לזה גנטיקה, אבל זו הגנטיקה שאתה בא איתה לעולם. עזבי את הגנטיקה, אם בן אדם יש לו סרטן מעי הגס, את יכולה לראות את זה בעין, כן או לא? אני יכולה לראות ש... לא, אני לא אגיד לעולם לבן אדם לא, אם את יכולה לראות את זה... אני יכולה לראות שיש בעיות במערכת העיכול. ואם יש לו סכרת, אפשר לראות את זה בעין? אני יכולה לראות, כן. יפה. אז מה זה קשור לגנטיקה? זה המצב הבריאותי של הבן אדם. נכון, אבל הוא בא איתו, יש תהליך שהוא בא איתו כבר נגיד לעולם, נגיד איזשהו חלק שהוא חלש בגוף, כמו, זאת אומרת, בוא נגיד לך למשל, במערכת העיכול יש מערכת לימפה מסביב למערכת העיכול, וזה המערכת העצבים שעוזרת לעיכול לפעול. ולפי הצורה שלה אני יכולה גם לדעת אם יש נפיחויות במעיים, אם יש צורה שאומרת לי, אוי, יש לו נטייה לסכרת, ולפי המיקום שאני רואה את הלבלב, את הצורה של הלבלב, ומה שיש בה במיקום של הלבלב, אני יכולה לדעת שהלבלב שלו חלש, לפי הסימפטומים שהוא אומר לי, אני אוכל הרבה מתוק, או אני צריך הרבה מתוק, אני יודעת שהוא שם. הבנתי, אז אם נביא לך, נגיד, תינוק בן יום אחד, כן? תעשי לו צילום עין,
ותסתכלי, לעומת זה אחר כך ניקח את אותו תינוק, נגיד תיאורטית, בין 50, ותעשי לו גם, במקביל, אני אומר, זה משהו תיאורטי. אז אני מנסה להבין, אז, אז התינוק בן יום, את אולי תראי, תשמע, יש לך נטייה לסכרת. אין לך סכרת, אבל יש לך נטייה, אם תאכל הרבה סוכר, יהיה לך בגיל 50 סכרת. תינוק בן יום, אבל אחרי שהוא כבר בסדר, ויכול להיות, אפשר לי לצלם לו את העין, אפשר לראות גנטיקה. אני ראיתי אצל ילדה קטנה, בת 4 למשל, ראיתי משהו שהוא הוא לא כרוני, הוא כבר, זה אזור בגוף ששייך למוח, ששייך למובמנט של הגוף, לאפשרויות שלנו, להזיז את הגוף שלנו, לקואורדינציה של הגוף שלנו, שם היה פס שחור. מה זה אומר? שזה מעבר לכרוני, זה כבר ממש קשה מאוד להזין את התאים של האזור הזה. כן. באה עם זה לעולם. היא באה עם זה לעולם. עכשיו כל התפקיד שלנו זה לעזור לה לנסות להעיר את המקום הזה. כן. אם זה בידיים. אז ההוא בן 50 שבא, אני מתאר לעצמי שאת יכולה להגיד לו, תשמע, אני רואה שיש לך פה עניין עם סוכר, גם גנטית אני רואה שיש לך רגישות לסוכר, ואני גם רואה שזה כבר התחיל, אתה, יש לך טרום סכרת, אז אדוני, אתה עם הגנטיקה שלך, ועם המצב שכבר התחילה הטרום סכרת, כדאי לך להפסיק לאכול מתוק. נכון. יפה, אוקיי. אני משתדלת לא להכניס מחלות, אני מנסה להגיד איך למנוע אותן. כן, כי למשל גם במערכת העיכול אני יכולה לראות שיש, שזה כבר בא לו מדורות אחורה. רואים את זה, שזה טבוע בתוך המעיים שלו, שזה משהו שלא התחיל היום. מה זה דורות אחורה? משהו כאילו, גנטיקה של המשפחה, שגם על האבא שלו ולאמא שלו היה, לא, לסבא ולסבתא וכן הלאה. אוקיי. מה זה? ובגלל זה הוא סובל, כן. כי הוא לא שינה שום דבר. הוא כן. אוכל לו דבר, הוא מתנהג אותו דבר, אתה יודע, גם ההתנהגות שלנו עושה את שלה. נכון. אני שמעתי את התיאוריה שאין דבר כזה גנטיקה, זה שטויות, זה הכל סביבה. אז אם, אז אומרים, אז איך יכול להיות שאבא שלי היה לו התקף לב וגם לי יש התקף לב? כי אתה אוכל את אותו ג'אנק שאבא שלך אכל, כי אתה רגיל לאכול את זה, אז בגלל זה יש לך גם. אומרים, מיכאל, ש95% מהמחלות זה מאורח חיים, בכלל לא מגנטיקה, רק אחוז או עד 5% זה גנטיקה. בגלל זה הקטח המרכזי באירידיאולוגיה זה לא הגנטיקה, זה דווקא המצב הבריאותי שאתה נמצא בו כבר. זה פילוסופי, אני בא להגיד שגם, הרי לא באים עליך ילדים בני 4, באים עליך אנשים בני 40 פלוס, שכבר יש להם את ההתחלה של הבעיות הבריאותיות, אז בלי קשר לגנטיקה, אתה יכולה להגיד לבן אדם, תשמע, אתה כבר מתחיל לך פה הבעיה, בוא תטפל בזה, בלי קשר לגנטיקה. בדיוק. אוקיי, מעולה, אז עכשיו אקסס... מיכאל, בן אדם שבא כבר עם גנטיקה, הוא בא כבר עם איברים חלשים, זה לא כמו בן אדם שאין לו שום בעיה מבחינת לבלב כרוני מהמשפחה. זה יותר קשה להתהוות. כשבן אדם בא כבר עם איברים חלשים והוא ממשיך את אותה דרך, נו, יותר קל להתהוות, מחלה יותר קלה להיבטא. ברור, ברור. אוקיי, עכשיו לגבי access bars, וואלה, אני כל פעם ששומע את זה, אני חושב על bars, על מין bars כאלה שמחזיקים אותם בידיים, וזה כאילו נותן לך גישה ללא יודע מה, מה זה? זה גם דרך טיפול ממש מדהימה, זה דרך של נגיעות ב-32 מקומות בגוף, בראש שלנו, והראש שלנו הרי מנהל ומתפקד ועוזר לנו באמת לנהל את כל הגוף שלנו. מפה הכל מגיע, אז הרעש מגיע משם, כן? אז ברגע שאני נוגעת במקומות מסוימים בגוף, אנחנו כאילו עוזרים לתת מודע להימחק. הרי אנחנו פועלים מהתת מודע שלנו יותר מהמודע שלנו. וכך אנחנו יכולים להרוס לעצמנו את באמת את החיים. ברגע שאתה מקבל טיפול כזה, אתה קם חדש. אתה קם עם מודעות אחרת לחיים. בכל מקרה זה נחשב כמו דף חלק. שאתה יכול עכשיו להכניס מחשבות אחרות, להטעין את המוח שלך במחשבות יותר בריאות, יותר טובות, יותר טובות לך, יותר כן. מועילות. אז איך זה עובד? מישהו בא אלייך, יושב, את נוגעת לו בראש וישר הוא יספר לך משהו?
לא, הוא לא צריך לספר לי כלום, הוא שוכב. אני בדרך כלל את הלקוחות שלי מקבלת, כמובן, אני לא ישר במשרד, אנחנו יושבים במטבח, ואני מכינה משהו לשתות, ומשהו ככה לנשנש, ומדברים, קודם כל קצת להכיר, להפשיר את הקרח, ואז אני כבר שומעת, גם אם אני רואה מבחינת יציבות, מבחינת הליכה, מבחינת דיבור, אני רואה את הבן אדם, מה מציק לו, מה מעיק לו. ואז כשאני עושה את הטיפול, אני גם אומרת כל מיני משפטים כדי לעזור לו להשתחרר מכל מיני מחשבות שגורמות לו להישאר נמוך בחיים. אז זה כולנו, תראי לי מישהו שאין לו מחשבות כאלה, זה מעניין. אז אם אני נגיד בא אלייך, לא צריך לספר לך כלום, אני בא, יושב, שוכב, לא יודע מה, ואת עושה את הטיפול שכבר, הטיפול הוא מותאם אליי באופן אוטומטי כבר, בלי בכלל שאת צריכה לשאול אותי כלום. וואי, זה קל. קל למטופל. כן, אתה לא צריך לעשות שום דבר, אתה רק שוכב רגוע, ידיים ככה מונחות על המיטה, ולא על הגוף, על המיטה, ואתה פשוט... אתה מקבל, זה מה שאתה עושה, אתה מקבל. ומה אנשים סיפרו לך, שמה הם הרגישו או מה? אנשים קמים עם אנרגיה, אנשים קמים, כאילו שהם קמו מאיזה מסאז', לא יודעת, מסאז' אדיר וטוב שהם קיבלו, עם בהירות במוח, עם חשק לעשות דברים אחרים, זה פשוט פותח את האפשרויות במוח, כי אנחנו עמוסים, אם תחשוב, התת מודע שלנו פה מאחורה, מנהל אותנו, הוא עמוס, עמוס, כל יום, מאז שאנחנו נולדים, אומרים לנו מה לעשות, איך לחשוב, איך ללכת, איך... והכל פה, טעון פה, שגע אותנו, בין האוזניים זה כאילו המחשב הכי גדול, ואנחנו צריכים לדעת איך לשחרר קצת, לעשות למשהו יותר טוב, וזה אחד הטיפולים, אני חושבת שיכולים לעזור לכל, במיוחד לישראלים. כן. למה? אנחנו מתוחים, אנחנו כעסנים, אנחנו, אתה יודע, אין לנו סבלנות וסובלנות אחד לשני, אז אני חושבת שזה אחד הדברים שמרגיע, מוריד מתח. כן, אז נבקש מהצופים והצופות היקרות, שאם אתן או אתם עברתם טיפול אירידיאולוגיה או access bars, בבקשה תשתפו מתחת לרעיון בתגובות, איך היה ולמה היה, וצפרו מה שבא לכם בנושאים האלה, כי גם זה עוזר עם האלגוריתם של יוטיוב. ולפני שאנחנו ממשיכים בשאלות, אני רוצה רק להגיד שאת כתבת ספר, אנחנו הולכים לדבר על הספר שלך, ושאת גם באמת יש, מתחת לרעיון יהיה כל מיני קישורים ל... כתבות עלייך בכלכליסט ובערוץ 13, אז זה אומר שאת לא סתם פיירית מהרחוב, אם הביאו אותך למקומות כאלה ממסדיים גדולים וחשובים, תכף נגיע לזה. אז בוא נדבר לפני זה על איך הגוף שלנו מתמודד עם מחלות. הגוף שלנו הוא חכם והוא מעבר לבינתו של כל אדם, הוא מעבר לבינתו של רופא והמומחה והמדען הכי גדול בעולם, כי זה נוצר בחוכמה אלוקית ובחוכמה אלוהית. זה באמת מעבר למה שכל אחד מאיתנו יודע. כן, אבל איך הגוף מתמודד עם מחלות בכל זאת? אוקיי, בגלל זה אני אומרת, אנחנו הרי פונים רק לרופאים, ואני רוצה פה להדגיש שהגוף שלנו, מעבר לידע של רופא או מדען, או לא מזלזלת חלילה ביכולות שלהם ובחוכמה שלהם, אבל הגוף שלנו הוא יודע, למשל, אם יש פצע, הוא מגליד, פצע מגליד, נכון? נכון. איך הוא הגליד? מה, מישהו עשה משהו? נכון. כלום. לא. יש לנו ויטמין K שעוזר להקריש את הדם, יש לנו, אם יש לנו צלקת, הצלקת מתאחה והאור פתאום חלק וכאילו לא היה שום דבר, כל מיני, ויש לנו חום למשל, החום יורד, נפיחות יש לנו בגוף, הנפיחות יכולה יורדת מעצמה, יש לנו למשל גם במצב של שלשולים למשל, מה זה הדבר הזה, למה? זה העומס של החומציות והרעילות שבתוך הגוף, שהגוף כבר לא יכול להחזיק, הוא מוציא את זה החוצה, כי אחרת אם זה יישאר, אתה תהיה עוד יותר חולה, זאת אומרת, יש כל מיני דברים בגוף שלנו, גם המוגלה שאנחנו רואים על הפצע, זה הכל, זה חיילים שבאים לנטרל את מה שקורה שם ולעזור להגליד את הפצע. כן. אז
גם דלקות, דלקות, צלקות, כמו שאמרתי, הכל, הגוף שלנו יודע להתמודד עם רוב הדברים, גם שפעת, רוב הפעמים שאנשים חולים בשפעת ולא לוקחים שום תרופות, גם זה עובר. כן. שפעת עוברת, הרבה דברים. הרי אומרים שכשאתה חולה, אם אתה הולך לרופא, הרופא רק נותן לך כדורים נגד הסימפטומים, הוא לא נותן לך כדורים שמבריאים אותך ממש. ההבראה נעשית על ידי הגוף. נכון, בדיוק. אז גם עוד דבר הייתי רוצה להוסיף, שגם אנשים ששנים אוכלים ג'אנק פוד, אז הגוף כל הזמן מרפא, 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 ורק אחרי 50 שנה מופיעה המחלה האחרונית כבר. נכון, עד שהגוף כבר מתמלא, כי הגוף שלנו יש לו המון פילטרים שעוזרים לנו, כמו נגיד הריסים, הם עוזרים שלא ייכנס לנו אבק וכל הדברים האלה לעיניים, נכון? כן. אז יש לנו פה את השקדים שזה מפלטר, שלא ייכנסו לנו יותר מדי חיידקים או כל מיני דברים שמזיקים לגוף שלנו. אחר כך יש לנו הטחול שהוא פילטר, הכבד הוא פילטר. מי הדק ישר אחרי שהוא מתעכל, האוכל מתעכל, הוא עובר לדם. גם שם יש פילטר. וגם האפנדצית זה פילטר. אז הגוף שלנו הוא מלא פילטרים להגן עלינו. גם החומצה בתוך הקיבה שלנו היא חומצה שהורגת חיידקים. מה דעתך על זה שמוציאים שקדים לאנשים? נורא והיום. נכון? כי זה לא הגיוני, כאילו אלוהים טעה, לא היה צריך לעשות שקדים. אם אלוהים היה יודע מה הוא עושה, הוא לא היה בורא את השקדים, אז אנחנו נוציא לך את השקדים עכשיו. נכון. הרבה דברים, רופאים אומרים, זה לא צריך, הם מלמדים אנשים להגיד, את זה לא צריך ואת זה לא צריך. מה זה לא צריך? כל דבר צריך בתוך הגוף שלנו. וזה נורא והיום שעושים את זה לילדים. נורא. כי הרי זה ירד, הנפיחות הזאת זה חלק מבלוטת הלימפה, והיא תרד בסופו של דבר. אם אתה תאכל אוכל בריא או אפילו תצום. אתה יודע, הכל בסוף מתנקז למערכת הלימפה ויוצאת, אבל לא, יאללה, בוא נוציא את זה ותמשיך לאכול מה שבא לך. כן. אחד הדברים אני רוצה פה לציין, מיכאל, כן. זה שלי נפטרה ממש לא מזמן, בגיל 92, ואני זוכרת שאמרו, בגלל שאימא שלי הייתה רזה מטבעה, וגם לא הייתה אוכלת הרבה מטבעה, אז כשהיא הזכינה, היא כאילו לא רצתה לאכול כל כך הרבה, אבל היא הייתה מאוד, איך אומרים, שהיא מאוד אהבה פירות, כן? אז היא אוכלת פירות, ובשביל הרבה אנשים פירות זה לא אוכל. והרופאים אמרו, תנו לה לאכול מה שהיא רוצה, שתאכל ג'אנק, שתאכל זה, ואני חושבת שזה בושה וחרפה להגיד דבר כזה. זה בושה להגיד לבן אדם, תאכל מה שבא ליד, כאילו מה. הגוף שלך כבר לא שווה שום דבר בגלל שאתה זקן? אני מסכים איתך לגמרי, ואני גם עכשיו עובר את אותו דבר עם סבתא שלי הבת 97, אני לא אזכיר שמות, אבל בוא נגיד שיש חברי משפחה שאומרים, תן לה שתאכל סוכר ושתאכל עוגות ושתאכל, כי היא כבר במלא בת 97, ולמרות שהיא במצב מעולה, היא רק מתחילה עם אלצהיימר, וכתוב שאלצהיימר זה סכרת מספר 3, נכון? מסוג 3, זה רק הסוכר גורם לזה, אבל עזב, תן לה סוכר שתאכל, ולדעתי זה בושה וחרפה, כמו שאת אומרת, זה מראה על לא משנה מה, וכן, פשוט זה מעצבן אותי באופן אישי. מיכאל, הרבה פעמים האנשים האלה בכלל לא מבקשים את זה. זה מה שאמרתי לפיליפינית, אל תתני לה, אם היא מבקשת, תתני לה כמה סוכר שאתה רוצה, תני לה שתי מנות של הוגה, רק אם היא מבקשת, למה לדחוף לה את הרעלה, זה סתם. ואחר כך להתפלא, היא לא מבינה, היא לא קוהרנטית, יש לה אלצהיימר, יאללה עוד סוכר, עוד סוכר. נכון, לצערנו זה כל כך נכון. כן, אז תגידי רגע, את, אם אמא שלך בגיל 92 הלכה לעולמה, וסבתא שלי בת 97, ואמא שלי בת 76, זה אומר שאת לא בדיוק בת 16, למרות שאת נראית ממש, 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 ממש מעולה לגיל שאני חושב שאת צריכה להיות בו, אז זה איך... 74, אני לא... 74? 94. מי? אני. בת כמה? 64. מה, 64? כן. Yeah. מדהים. ומה את אומרת לאנשים שאומרים לך, וואו, את נראית כל כך צעירה לגילך. תודה רבה, מה אני יכולה להגיד? אני פה,
כמו כל אחד אחר, אני... לא, אבל זה קשור לתזונה, לכל הידע שלך באור, ברפואה וזה, לא? או שזה סתם, את אוכלת מלא ג'אנק פוד? מיכאל, גם אני עברתי ups and downs בחיים שלי, לא היה חסרים לי, היו לי המון תקופות יפות בחיים שלי, אבל גם קיבלתי זבנג כשבעלי חטף סרטן, היה לו גידול גדול במוח, והוא נפטר בגיל מאוד צעיר, גם אני חטפתי את זה, כי חשבתי שהחיים הם, איזה יופי, גן שעשועים וכיף וסבבה, עד שראיתי והבנתי שהחיים יכולים להשתנות ככה בשנייה. אז מה זאת אומרת, אני חטפתי את זה? אמרת, גם אני חטפתי את זה. את מה חטפת? גם לי הייתה מכה בחיים, כן? שמישהו אחר היה יכול לקחת את זה, מישהי אחרת, נגיד, הייתה יכולה לקחת את המכה הזאת, שהיא טראומה, אני אימא לשני ילדים קטנים, ובעלי פתאום חולה בסרטן בראש, ומת, כן? אחרי 3 שנים, ואני נשארתי, כאילו, מה קורה פה? אז... אני יכולתי לקחת את זה ולהפוך את זה למרמור ולאישה עצובה ולאישה שלא אכפת לה מעצמה ולאישה שקורבן, כן? אבל בגלל שהנייצ'ר שלי, הטבע שלי הוא שמח, אני חיפשתי את הסיבות לחיות, סיבות להיות שמחה וסיבות להראות את הטוב לילדים שלי. אז אני חושבת שזה חלק מהבריאות, חלק חשוב מבריאות, זה להאמין בבורא עולם, להאמין בטבע, להאמין בחיים, להאמין שיש עוד אפשרויות. בעלי לא רצה להאמין. הרופאים אמרו לו, אנחנו גמרנו איתך. כאילו ראו את הגידול, אמרו אין לנו מה לעשות, שלחו אותו פשוט למות. וזה הכעס שיש בי עוד מאז, על הרופאים ועל הצורה, זה לא טיפול, על הצורה התנהגות שלהם בין רופא לפציינט, כאילו אל תיקח לבן אדם את התקווה, להזזל, אל תיקח כן. לו את התקווה, אם אתה אין לך מה לעשות בשבילו, כי אולי יש דברים שאתה לא יודע וכן יכולים לעזור לו, תשאיר לו את התקווה ותשאיר את זה בינו לבין בורא עולם. כן, הרגע בדיעבד את היית מתנהגת אחרת עם בעלך, היית לוקחת אותו למטפלים אחרים? לא לקחתי אותו כי הוא לא רצה. הוא לא רצה. הוא לא רצה, אני ניסיתי וצעקתי וביקשתי והתחננתי והוא לא רצה. הוא האמין שאם הרופאים והפרופסורים הגדולים אומרים שאין מה לעשות, אז הגזר דין שלו זה מוות. כן. אתה מבין? כן. אני אגיד לו בוא תנסה. כן, אני מכיר הרבה אנשים כאלה וזה באמת עצוב, אבל זה מה שהנשמה, מסע הנשמה שלהם, איך זה נקרא, החוזה הנשמתי שלהם, זה מה שהוא אומר, אפילו ילד שמת אחרי יומיים שהוא נולד, זה גם כן הנשמה בחרה, אז אנחנו לא נתערב בזה ונכבד את זה גם כן, ואני אשאל אותך, מה הכוונה שהפסקנו להאמין בגוף שלנו? אוי, הפסקנו גם מאותה סיבה שאנחנו רואים את האנשים עם החלוקים הלבנים, את הרופאים ואת הפרופסורים ואת המתענים ואת החוקרים, רואים אותם במקום אלוהים. כאילו הם אלה שאומרים לנו מה נכון ומה לא נכון, כמה תרופות ניקח, כמה תרופות לא ניקח, לכל החיים, לא לכל החיים, מה מצבך, וגם מסביב כאילו התקשורת, מה תלבש ומה באיזה אוטו תנהג, כאילו הערך שלנו כבר לא נחשב אלא מי אני, אלא מה יש לי. מה אני, what I possess, כאילו, מה, זה לא מי אני בכלל, כאילו שמו אותנו, את הנשמה שלנו בצד, אז אנחנו כבר לא מאמינים בעצמנו, לא מאמינים בעצמנו וביכולות שלנו, באינטואיציה שלנו. תראה, אתה יודע, יש הרבה אנשים שמזילים דמעה כשרואים שמישהו חלש, אומלל, פתאום קם והצליח, זאת אומרת, אנחנו מחוברים אחד לשני. אז יש בנו כוחות, ואנחנו הפסקנו להאמין בכוחות שיש לנו, כי אמרו לנו שאנחנו מסוגלים עד רמה מסוימת ולא מעבר לזה. כן. הייתי מוסיף עוד משהו, שאנחנו לא מאמינים, הפסקנו להאמין לגוף, הרי אומרים שכל ביטוי פיזי יושב על בעיה רגשית. אז אם יש לך נוזלת כרונית, סימן שיש פה משהו רגשי, שהגוף שלך צועק לך בוא תטפל ברגש. אבל אתה מתעלם, אתה הולך ולוקח כדורים נגד נוזלת, ואתה מתעלם מהגוף שלך. כן,
נכון, בדיוק. וגם כאבים, זה גם סיבה של, יש רופאים היום שיוצאים עם ה, עם ה, כמו מדגם כזה של כל איבר בגוף, זה רגש אחר בגוף. כן. שאתה לא מטפל בו, שאתה צריך לצאת כמו הכבד, זה מחובר לרגשות של כעס. הרי דם זה החיים, אז אתה כועס על החיים, אומרים סכם. כן. זה שכאילו אין לך מספיק מתיקות בגוף, בחיים שלך. כל דבר יש לו עוד היבטים, חוץ מרק ההיבט הפיזי של המחלה עצמה. כן. זה מדהים. זה באמת מדהים, ואין ספק. אז אנחנו מעבר לגוף. אנחנו מעבר לגוף, כן. לגמרי. אז אוקיי. האם את יכולה לתת... מה זה? יש לי משהו להגיד, כשאומרים אפיג'נטיק, זה מעבר לגנטיקה, זאת אומרת שלא משנה עם מה באת לעולם, אתה יכול להתנהג אחרת, לאכול אחרת, לחיות אחרת, ושום דבר מהגנטיקה שבאת איתה לעולם לא תתגשם. כן. זה אפיגנטיקה. נכון, נכון, נכון. אז את יכולה לתת דוגמאות לאיך אנשים מרעילים את הגוף שלהם באופן שיטתי? טוב, זו שאלה שנראה לי כולם יודעים את התשובה עליה, אבל נחמד לשמוע ממך, מהם הרעלות הטיפוסיות שאנחנו עושים לגוף שלנו? אני רוצה להתחיל מהילדים, שזה כל כך עצוב לי לראות, ממש. אני רואה הורים שפשוט נותנים, הורים, דודים, סבות, סבתא, סבא, סבתא, לא יודעת מה, כולם, שרוצים להיות נחמדים לילד, נותנים לו ממתקים וחטיפים, ועוד לא ראיתי טירוף כזה כמו העולם הזה של החטיפים. מי אמר שהם צריכים את זה? מי החליט שהם צריכים לאכול כאלה כמויות? מי נתן להורה או לכל בן אדם זכות להרעיל את הילד הזה? מי? הטלוויזיה, העיתונים. בבקשה. אני אומר את זה תמיד, אבל תיכנסי לכל תחנת דלק. נכון, יש חנות נוחות כזאת בדור אלון ובפז ובאלונית וכל אלה. אני לא יכול לאכול שם כלום, רק אני יכול לאכול שם את הבוטנים אולי אם יש, או פיסטוקים. כל השאר, צ'וריטוס, דוריטוס, קיטקאט, שמיטקאט, הכל, כל המשקאות המוגזים, רדבול, שמד, לא יכול לאכול כלום. אם אני רעב, מת, נכנס למקום כזה, הלך עליי. גם אני אותו דבר, מים. וגם מים אני בסימן שאלה, כי זה מבקבוק פלסטיק. כן, וזה הכל חוקי לגמרי. חוקי, לאף אחד לא עוצר את זה. ברור, והכי נורא זה שהם אומרים, זה FDA approved, וזה ברשות משרד הבריאות, וזה וזה, מה? אנחנו כבר מזמן יודעים שהם, להם לא אכפת שום דבר מהבריאות שלנו. אותו FDA שאישר את החיסונים לחרחונה. בדיוק, נכון? וזה חוזר, ואנשים כאילו ממשיכים עם המסכות פתאום, והפחד, הנה, זה על השאלה הקודמת, למה אנחנו לא מאמינים בעצמנו, או, I don't know, אנשים כבר לא מאמינים בגוף שלהם. ישר רק שומעים את המילה הזאת, הם כבר רצים לשים מסכות. מה קרה לכם? אתם חונקים את עצמכם. אבל חשוב פה להגיד, שאני, לי זה חשוב להגיד, כי פעם הייתי הולך ברחוב ורואה מישהו עם מסכה, הייתי בז לו, ממש בז, מסתכל עליו ככה, כאילו יד... דפוק, תסתכל על עצמך, לא הייתי אומר את זה, הייתי בשעת נפש כזה מסתכל עליו. לפני שבוע הייתי באמסטרדם, ואתם שומעים, אני קצת מצונן, הייתי מצונן שם, איך שטסתי, היה לי פשוט, האף שלי נוזלת כמו מים, שכל מה נוזל מהאף, אז דחפתי לאף שני כאלה צמר גפן שיספוג, והייתי הולך לזה ברחוב, אנשים מסתדר, זה מפחיד את האנשים, מה זה? אז מי שאמרה לי, אתה רוצה מסכה? היא חשבה שאולי אני במקום מסכה שם את זה, אמרת לה, תביאי מסכה, אני האנטי מסכות, אמרתי, תביאי מסכה, בג'יימס ריצ'רסון, שם בנתב"ג, נתנו לי את זה בדיוטי פרי, ואני הולך עם מסכה בנתב"ג, במטוס, ובאמסטרדם יום שלם, וזה כאילו קיבלתי מאלוהים, לא אלוהים, הטבע רצה שאני יאלץ ללבוש מסכה, כדי להרגיש, ושאני אלמד בעצם, לך תדע, אולי אותם אנשים שאתה יורד עליהם, ששמים מסכות, אולי זה לא קורונה, אולי הם שמים מסכה כמוך כי הם מנוזלים, או יש להם איזה מחלה כרונית שאסור להם שיהיה, לא יודע מה, לנשום אבק, ומה להם, היה להם מסכות גם לפני הקורונה. אז אני חושב שזה חשוב מאוד קצת להרגיע, אנחנו הכביכול ערים, שיודעים יותר טוב מכולם, והלא מחוסנים, שמסתכלים על שאר האנשים בכזה זלזול, לי חשוב להרגיע את זה בתוכי, כי לא נשכח שאנחנו כולנו אחד, ואותם אנשים שאנחנו מסתכלים עליהם זה בכלל שיקוף של עצמנו, אז לא לשכוח את זה.
נכון, זה הקטע של הסבלנות וסובלנות כלפי האחר, אבל אני מדברת על התקופה שכולנו היינו מחויבים לזה. כן. לא עכשיו פה ושם מישהו בוחר ללכת עם זה. כן, כן, אני דיברתי על עצמי, רציתי לקחת את ההזדמנות להגיד את זה, לא קשור אלייך, אז אמרנו שאנשים מרעילים את עצמם באופן שיטתי. מרעילים את עצמם עם החטיפים לילדים, שאמרתי אני מתחילה עם הילדים, שזה הכי כואב לי כי זה רגיש, זה ילדים קטנים, גוף קטן, כמה הם יכולים כבר להכיל, ואם אתה תסתכל כמה אחוזים של סוכר ומלח יש בכל החטיפים האלה, זה מזעזע. כן. וזה פוגע בהם לטווח ארוך. עכשיו תסתכל כמה ילדים שמנים יש, כמה ילדים עם עששת, כמה ילדים כבר עקרו להם שיני חלב, זה פשוט מזעזע. אחר כך תלך ליותר בוגרים, ואתה תראה, קפה, אי אפשר להתחיל את היום בלי קפה, יש כאלה ששותים אלכוהול כי הם לא יכולים בלי אלכוהול, כי זה כאילו, זה מוריד מתח ולככה זה נראה להם, יש כאלה שלוקחים סמים כי יותר קל לעוף למקום אחר מאשר להיות פה, ולא, I don't judge anybody, כאילו אני לא... אני אוהב מאוד סמים, אני אף פעם לא הכחשתי את זה ולא הסתרתי את זה. מה לגבי סמים? אני מאוד אוהב סמים. אתה אוהב? מאוד. בסדר, זכותך. אבל יש אנשים שלוקחים את זה כאילו באופן קבוע, ואז הנפילה שלהם היא נפילה קשה. או שהם מחפשים כאילו תשובות במקומות אחרים ובאופן קבוע. אבל עוד פעם, אני לא שופטת אף אחד, אבל אני אומרת תרופות, מזון רעיל, משקאות רעילים, קפה, אלכוהול, כל הקולה וכל הדברים האלה, אלוהים ישמור, איך אתם יכולים לשלם עבור משהו שבא להרעיל אתכם? כן. תראו בכל הבקבוקים, תראה מה כתוב, כאילו אני בטוחה שאתה יודע, אבל אנשים, מה, הפכתם להיות עיוורים? אתם לא רואים מה כתוב שזה רק מים וצבע או מים וחומר משמר וכל מיני חומרי טעם וריח? זה כלום, ואתם גם משלמים כסף על זה וגם נותנים את זה לילדים שלכם וגם לעצמכם. אז זה הרעלה שיטתית. כאילו אם תלך למדפים של הסופרמרקט, אני לא יודעת מה להגיד לך, 80-90% זה אוכל רעיל, זה לא למאכל כן. אדם. אז את שואלת למה? את שואלת איך זה יכול להיות? הרגע שאלת, איך זה, איך אתם ככה, ואיך זה, ואיך פה, ואיך שם, אז אני יכול לענות לך איך זה קרה שזה ככה. זה מאוד לא פשוט, זה מאוד מתוחכם, אבל רוב האנשים לא יכולים לחשוב בשביל עצמם. הם צריכים לראות מה שבטלוויזיה אומרים, ואם אומרים לעשות ככה, אז עושים ככה. ולא יעזור כלום, הם יעשו את זה. אז, וגם אם אומרים שיש ממשלה, הממשלה תתגן עלינו. אם הכל היה דבר לא בריא, אז הממשלה הייתה עוצרת את זה, כמו שחייבים לשים חגורה, אז הם עוזרים לנו. אז כל עוד הממשלה לא באה ועושה חוק נגד קוקה קולה, אנחנו שותים קוקה קולה, סימן שזה בריא. וזה לא מרוע לב, וזה גם לא מטמטום, זה פשוט ככה הם. והם גם אלה שהולכים להתחסן. כן, נכון. אני יודעת, וזה כל כך קרוב לי, כי יש לי את זה גם קרוב במשפחה, שזה כל כך עצוב לי. כל כך עצוב, כי המשפחה זה הכי קשה לשנות. את המשפחה קשה לשנות, כי כאילו מי את שתבואי ותגידי לי שאני לא יכול לעשות את זה. נכון, זה קשה. אז פה השיעור שלנו ללמוד איך לחיות עם זה, ולא להיות המצילים, ואם בני המשפחה רוצים להתנהג בצורה כזאת, אין מה לעשות, לתת להם לעשות את זה, ולקבל שאנחנו לא נוכל להציל אותם. אתה רק יכול להציל את עצמך. נכון, אבל מיכאל, אני רוצה לחזור בדיוק לשאלה ששאלת אותי לפני כמה זמן, אתה שאלת אותי כאילו איך הפסקנו להאמין, איך הפסקנו להאמין בעצמנו, וזה בדיוק זה, מה שעכשיו כרגע אמרת, שהתקשורת מלמדת אותנו במה להאמין, וכאילו הערך שלנו נמדד לפי מה שהתקשורת אומרת, אנחנו נאכל מה שהם אומרים, אנחנו ניקח תרופות למה שהם אומרים, אנחנו נעשה מה שהם אומרים, ומעבר לזה, כאילו אנחנו כלום, אין לנו יכולות חשיבה ואין לנו יכולות להחליט בכוחות עצמנו. אומרים לנו בגיל קטן, אתה תהיה ככה וככה, או אתה טמבל, או אתה תהיה רופא, או אתה לא מוצלח, או כאילו מכניסים לנו לתת מודע כל מיני דברים שהופכים את החיים שלנו, החיים לא טובים. אנחנו צריכים לצאת ולהתעורר מזה. לגמרי, לגמרי. אז מה, בואי נחזור לגנטיקה. אם היית צריכה להגיד משהו הכי חשוב על הגנטיקה, מה זה היה? מה שאמרתי שזה 95% המחלות מגנטיקה, זה מחלות רק שבאות
כתוצאה מאורח חיים ומהסביבה, כמו שאתה רגע, רגע, מה זה? בוא נדבר על החמישה אחוז. אז החמישה, נגיד סתם דוגמה, צליאק. זה יכול להיות משהו גנטי, שלאמא היה צליאק ולילד יש צליאק? הרבה יותר כבדות וקשות, וממש קשות לריפוי אפילו. אז את אומרת שיש מחלות מאוד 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 מסוימות, שהם באמת גנטיקה, אין מה, לא קשור לאוכל, אתה יכול לאכול הכי בריא, אבל זה גנטי, להורים שלך היה את זה, לך יהיה את זה, אין מה לעשות. זה רק 5%, זה כלום. בדיוק, 1% עד 5%, וגם בטוח שאתה תורם לזה, כן? אתה תורם לזה, שזה יתגשם. ואנחנו צריכים לדעת שגנטיקה זה לא, אנחנו לא צריכים להרגיש קורבן בגלל גנטיקה, אנחנו יכולים לשנות. אני באה ממשפחה שסבתא שלי נפטרה מסכרת ואבא שלי נפטר מסכרת, ואני יודעת שאבא שלי נפטר מהתרופות, לא מהסכרת. נכון, ברור. התרופות מגבירות את הסכרת. מה זה? התרופות רק מגבירות את הסכרת. מאחורי הקלעים המחלה הולכת ונהיית יותר גרועה בהרבה. אתה נראה על פניו שהיא בסדר, אבל היא לא בסדר, כי זה הכל מלאכותי. היא מרעילה את הגוף שלנו עוד יותר. התרופות מרעילות אותנו עוד יותר, במקום שאנחנו נתנקה וננקה ונעזור ללבלב. הרי זה למשל סכרת, זה לבלב שעובד נונסטופ, נונסטופ. ומה עושים? נותנים לך עוד אינסולין, עוד אינסולין. כשהלבלב מתחיל להתעייף ולא יכול להפריש מספיק אינסולין, אז נותנים לך עוד זריקות אינסולין, עוד זריקות, במקום שיגידו לך תפסיק לאכול את הזבל הזה. זה מה שהתכוונתי. תן לו זמן להתאושש, תן לו להתחזק. תאכל דברים אחרים שיכולים לעזור ללבלב, תפקיד מאוד מאוד חשוב בעיכול שלנו. הוא גם עוזר לווסת את הסוכר, הוא גם עוזר לעכל את החלבונים, וגם לסיים חלבון את הפחמימות, העיכול של פחמימות. יש לו תפקיד מאוד חשוב, הוא גם עוזר להביא את כל הנוטריאנטס, את כל הערכים התזונתיים לתאים שלנו. התאים שלנו זה עולם מופלא, עולם מופלא. פשוט שאנחנו לא יודעים שתא אחד בגוף שלנו קטן, שהוא רק חלק אחד קטן מכל האיברים שלנו, הוא כמו שאנחנו בגדול. כן. הוא צריך תזונה, הוא צריך שיוציאו ממנו את הפסולת, יש לו שם רספטורים על התא, שהוא מקבל את המינרלים והוויטמינים, ואנחנו הורסים את התאים שלנו ואת הבריאות שלנו עם האוכל הלא טוב הזה. כן, וגם המחשבות הלא טובות והרגשות הלא טובים. נכון, בדיוק. לא פחות מהאוכל הלא טוב. אני אפילו הבנתי שעדיף לאכול, אם תיקח מישהו שאוכל ג'אנק פוד, אבל הוא הכי בריא בנפשו שיכול להיות, אז הוא יהיה יותר בריא פיזית מההוא שלא אוכל בכלל ג'אנק פוד, אבל לא בריא בנפשו. נכון, כי לתא יש זיכרון. ברגע שאתה מגדיר לגוף שלך ולתאים שלך, התאים סופגים הכל, לא רק ערכים תזונתיים שאנחנו אוכלים, הם סופגים את הרגשות שלך. למשל תינוק בבטן, הוא בר בבטן של אמא שלו, ואמא כל הזמן בפחד ובצער, אז הילד ייוולד עם זיכרון תאי כזה. ואם אתה ממשיך לחיות בצורה הזאת, אתה הזה לא יתפקד כמו שצריך. זאת אומרת, הסביבה כן השפיעה על הזיכרון של התאים. לעומת אמא שהיא חיה באהבה ובביטחון ובשמחה, והיא מזינה את הילד באוכל טוב, אתה לא יתחסל כל כך מהר. כי אתה הוא מתחדש, נכון? הוא מתחדש. הוא יכול להתחדש בריא אם אתה תזין אותו כמו שצריך. אז אתה לא רק, יש לו רספטורים למזון אמיתי, מזון שאנחנו מכניסים דרך הפה, יש לו רספטורים גם למחשבות שלנו ולסביבה שלנו. בגלל זה חשוב, קום וצא ממקום שעושה לך לא טוב. כן. וגם כמו שסבתא שלי שתחיה בת 97 תמיד אומרת, שהיא לא מכניסה מחשבות רעות לראש. איך שנכנסת מחשבה רעה, היא מוציאה אותה מיד. והיא אומרת את זה כאילו זה הדבר הכי קל בעולם. אני אומר לה, סבתא, אני ממש רוצה לעשות את זה, אבל אני לא מצליח. אז תצליח, זה מה שהיא אומרת, אז תנסה יותר חזק. היא פשוטה במחשבה שלה, פשוטה, ואנחנו כל כך מסובכים, אנחנו צריכים לבוא אליה ללמוד קורס איך להגיד change. כן. אבל זה בדיוק אחד הדברים שקשה לעשות, להגיד change ברגע שאיזה מחשבה לא טובה עולה לך. כן.
מה, זה יכול להפוך להתקפי חרדה מטורפים שאנשים כמעט חושבים שיש להם התקף לב מזה, וזה לא התקף לב, זה התקף חרדה שהוא סתם מחשבות שרצות בלופ מטורף. ממש נכון, עכשיו המחשבות האלה זה רע לכל דבר. המחשבות כן. הרעות האלה זה מה כן. רע לכל דבר, כמו שמחשבות טובות הן בונות, כמו שאוכל מזין, אוכל יכול לרפא ואוכל יכול להרוג, כך מחשבות יכולות להרוס או יכולות לבנות אותך. אתה יודע, כמו שאתה אמרת, שבן אדם שלא אוכל הכי בריא שבעולם, אבל הוא בריא נפשי, הוא מאמין, הוא שמח, הוא אוהב, הוא נותן, הוא עושה, לא יודע מה, הוא חי את החיים. יש לנו חיים קצרים, אנחנו לא יודעים כמה נחיה אותם, ואנחנו כאילו אנחנו מטושטשים, חיים בטשטוש למה שאנחנו מרגישים, כאילו אנחנו כל הזמן, מה קורה בחוץ, ולא מה קורה בפנים, בתוכי. אז דיברנו איך אפשר לשמור על עצמנו, נפשית ופיזית, אז בואי, אם יש לך משהו להוסיף, אז עכשיו הזמן. מיכאל, לדעתי יש לנו עוד הרבה מה ללמוד איך לשמור על עצמנו. לשמור על עצמנו זה אומר גם לאכול בריא, גם לשתות בריא, גם לדעת, כי ברגע שאתה, לא רק לדעת, בוא נגיד שאתה יודע, אתה קורא ספרים ואתה שומע ואתה הולך לקורסים ואתה יודע, אבל אתה לא עושה עם זה כלום. כן. אז האינפורמציה הזאת היא חסרת ערך, אם אתה לא לוקח את האינפורמציה והופך אותה לעשייה. הרי אנחנו צריכים לעשות מה שאנחנו יודעים. אז אם אני יודעת שסוכר ושומנים ומתוגנים וכל האוכל המעובד הזה לא טוב לי, אבל אני ממשיכה לאכול את זה, אז מה עשיתי עם זה? יופי, אני יודעת. הרבה אנשים יגידו לך, לעשן, כן, אני יודע לא טוב, הוא ממשיך לעשן. כן. אותו דבר עם אוכל. אז אנחנו צריכים להפסיק את מה שמרעיל אותנו. אנחנו יכולים לעשות יותר יוגה, יותר מדיטציה, לשתות מים נקיים יותר, להיות מודעים שיש גם במים מתכות רעילות, מתכות שמצטברות בתוך השומנים שלנו, ברקמות שלנו. אנחנו חייבים לדעת איך להזין את הגוף שלנו בצורה חכמה, כי אחרת מי רוצה? מי רוצה שיהיה לו כואב? מי רוצה לכאוב? מי רוצה מחלות? נכון. אז תגידי רגע, מה לגבי אהבה? מה הכוונה שאומרים שאנחנו אהבה? אני מאמינה שאתה לא אוהב להגיד את המילה אלוהים, אבל אני אגיד בורא עולם, בסדר? אני לא אוהב? לא, אתה לא יודעת, אולי אתה לא... אני מאוד אוהב. אתה אוהב? אני יודע שאני נראה אחד שלא אוהב, אבל אני מאוד אוהב להגיד אלוהים, כי אני אוהב אלוהים, לא כי אני מאמין באלוהים עם הזקן שחרה פה בעם ישראל, אני מאמין באלוהים האמיתי, לא באלוהים הזה שהרגע אמרתי. אז תגידי אלוהים, בכיף, למה לא? אוקיי, לא, חשבתי אולי אתה נמנע מלהגיד בגלל לא, לא, בכלל לא. שלו, אבל... אלוהים. ברוך השם. אלוהים אדירים, תגידי כבר אלוהים. נכון. אנחנו מדברים על אלוהים, ואני רוצה להגיד שיש איזשהו מדען, לפני הרבה שנים, הוא לא האמין באלוהים, לא האמין בבורא עולם, ולא כלום, הוא היה צריך למצוא איזשהו פתרון למשהו, הוא חקר את ה-DNA, כן? כן. וב-DNA, ל-DNA יש צורה מסוימת, שזה נראה לי 5, 6, 10, 5, משהו כזה, שזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב, וזה בדיוק שם השם, י'קי ו'קי, בדיוק חוזר על עצמו. כן, שמעתי על זה, שמעתי על זה. אוקיי, אז מה? מה הקשר לאהבה, שאנחנו אהבה? זהו, אז אותו בורא עולם שחתם, נתן את חותמו על ה-DNA שלנו, הוא יצר אותנו כדי שיהיה לנו טוב. אין משהו בגוף שלנו שנברא כדי שיהיה לנו כואב, או שיהיה לנו לא נעים. הלב פועם לבד, הריאות פועלות לבד, והעיניים בשבילנו, והעיכול בשבילנו, הכל נעשה בשביל שאנחנו נתפקד, ואתה מבין שמי שעשה את זה, הוא עשה את זה באהבה כדי ש... אתה תזוז ואתה תוכל לרוץ ואתה תוכל לעשות, לחשוב ואתה תוכל לראות ולשמוע ולהרניח. והוא הביא לך גם, לא רק שהוא ברא אותך באהבה, הוא ברא כאילו, תראה זה יופי, גן שעשועים, מלא אדמות. אנחנו כן. גולדים
על הים, ואנחנו עושים טראקינג, ואנחנו נהנים מכל פרח ומכל ריח של פרי וירק וצבע וריחות וטעמים, וכאילו אין סוף דברים שאתה לא יכול להגיד שזה לא בא מאהבה. הכל בא מאהבה, לטובתך, כאילו שיהיה לך נעים, שזה יריח לך נעים, שזה יהיה לך טעים, הכל בא שיהיה לך טוב. מה מוסר השכל? שאני יצרתי אותך באהבה, ואני עשיתי בשבילך הכל מאהבה, אז אתה אהבה. אז אנחנו שמים מסכות כדי שלא נהיה אהבה. אנחנו מסכים מסכות, כי אני יותר טובה ממך, ואני יותר חכמה ממך, ואני יודעת יותר ממך, ואני יכולה, ולי יש יותר ממך. לימדו אותנו בעולם הקיים הזה, כאילו להסתכל רק על החיצוניות. והחיצוניות היא מביאה לתחרותיות קיצונית, ולשנאה, ולקנאה, ולהרג, ולמתח, ולפירוד, וזה רחוק מלהיות אהבה. אז אני אומר, בוא נחזור להיות אהבה, בוא נחזור, כי אמא שמרימה את התינוק שלה או את הילדים שלה, ממה היא מתקיימת? ממה הם מתקיימים אם לא מאהבה? גם אנשים שאין להם כמעט מה לאכול, מה מקיים אותם אם לא אהבה? החיבוק של אמא, אם כואב לילד, היא שמה עליו את היד, הוא נותנת לו נשיקה, וכבר לא כואב לו. זאת אהבה, ואנחנו צריכים ליישם את זה אחד על השני. אנחנו נהפוך את המקום הזה לגיהנום, וכבר הפכנו חלק מהעולם הזה לגיהנום. הפכנו הכל לגיהנום, אבל סבבה. לא הכל, אני מסכים איתך. עכשיו בוא רגע, אחרי כל הידע הזה וכל הניסיון הזה, כתבת ספר, אז בואי נדבר על הספר, איך קוראים לספר ומה משמעות הספר ועל מה הוא מדבר ומי קנה אותו ומי יקנה אותו ואיפה אפשר לקנות אותו וכמה לקנות אותו ואיזה מבצעים יש על הספר שלך, בבקשה. ולכם, לפני שיונה נאווה פלר, אם גם אתם אהבה או לא אהבה, תכתבו בבקשה בתגובות מה דעתכם על כל עניין הזה שאנחנו אהבה, ותעשו לייק בבקשה, כי זה עוזר מאוד עם האלגוריתם של יוטיוב. כן, אז מה זה הספר הזה בבקשה? הספר הזה נכתב כי כבר לא יכולתי יותר לעצור את כל מה שאני יודעת וכל מה שאני מרגישה בפנים, ועברתי, באתי לארץ לפני 4 שנים, מארצות הברית, אחרי 15 שנים שם, וממש אחרי כמה חודשים התחילה הקורונה, והתחיל כל הסיפור הזה של שהיה הזוי לכולנו, והתחלתי לכתוב את זה. את האמת, הספר הזה נכתב בהתחלה באנגלית, התחלתי לכתוב אותו כבר בארצות הברית, ואז שבאתי אמרו לי, תקשיבי, עד כאן את צריכה לכתוב את זה בעברית. וכתבתי את זה בעברית, והספר הזה מכוון לכל האנשים, במיוחד לאנשים שיודעים שהם צריכים לעשות שינוי בחיים שלהם, אבל לא יודעים מעבר, הם לא יודעים איך לעשות את זה, הם לא יודעים למה, לא יודעים בדיוק מה קורה בגוף שלהם, מה הגוף שלהם באמת צריך, מה לא צריך, מה קורה פה, למה אני צריך לעשות שינוי פתאום? הרי גם הדור הקודם אכל אותו דבר, אז למה שאני אעשה שינוי, מה קורה פה? אז אני נותנת שם אוסף של אינפורמציה מכל מיני רופאים, קודם כל מהמנטור שלי שאני למדתי אצלו בארצות הברית, דוקטור רוברט מוס, הוא בשבילי בן אדם אדיר, צנוע, מלא ידע, הוא כימאי, והוא גם נטורופט, ויש לו בית ספר לניקוי רעלים ואירידולוגיה, ועכשיו הוא פותח ממש לכל נטורופתיה, והמסר שהוא העביר הוא פשוט נחרט בי, ואני חושבת שכל בן אדם זכותו לדעת את האמת, איך לעזור לעצמך לעמוד על הרגליים שלך שוב, לחזור לבריאות טובה, לחזור לחיים בגוף בריא, כי בלי גוף בריא אתה לא יכול לחיות את החיים. אתה יכול, אבל זה קשה וזה כואב וזה לא נסבל לפעמים. וכשאתה חוזר ואתה מבין איך לעשות את זה ולמה דברים קרו לי,
איך אני יכול לשפר את הרגשות שלי, לשנות את המחשבות שלי. הכל קשור שם, לכל מה שדיברנו, זה קשור לדרך שלימדו אותנו לחשוב על עצמנו, שאנחנו פשוט הכניסו אותנו לריבוע ואמרו לנו, את זה תלמד ואת זה תלמד ואת זה תלמד, ואם אתה חושב אחרת, צא מהכיתה. או אם אתה חושב אחרת, כולם יצביעו עליך. או יחשבו שאתה קוקו, כן? בכל תחום בחיים, אם אתה חושב אחרת, עד שאתה לא יוצא ומבצע את זה כבן אדם עצמאי, ויוצא במחקרים משלך ועושה את לפי הדרך שלך, אתה נחשב אאוטסיידר, ברגע שאתה לא חושב כמו כולם בתוך המערכת. אז אני אומרת שבספר הזה אתה יכול למצוא תשובות להרבה שאלות שיש לך לגבי עצמך. מה אני צריך לקחת? למה אני צריך לקחת? מה הסימפטום הזה שיש לי אומר על הגוף שלי? מה קרה? למה אני מציינת שם בתי חולים שם, זה כמו המולים בקריסמס בחוץ לארץ. הבתי חולים שלנו עמוסים. אז אם אנחנו מאמינים בתרופות וברופאים ויגידו לי, מה את מבלבלת המוח? מי את שתגידי שלא ניקח תרופות או כאלה דברים? אני אומרת, תסתכלו בבתי חולים, תראו איך הבתי חולים מקטנים הפכו להיות ערים שלמות עם אנשים נונסטופ נכנסים ויוצאים. זה כאילו טירוף, טירוף, טירוף. אם התרופות היו מרפאות אותנו, האם זה היה המצב? לא, זה היה מביא אותנו למקום שאנחנו מבריאים, כן. אבל זה לא. אז בוא תלמד, זה אוסף של אינפורמציה של כל מיני אנשים שמלמדים אותי, שאני אספתי לתוך הספר הזה, ואני אומרת, במקום שאתה תקרא, לא יודעת, מיליון ספרים, בוא תקרא ספר אחד שהוא נותן לך תשובות לכל מיני דברים, במיוחד דברים עיקריים, מה לאכול, איך לבדוק את עצמך, גם איך אני חי את החיים שלי, איך אני מרגיש כל יום, האם אני חי במצב הישרדותי או במצב דינמי שוואו, כיף לי בחיים ואני קם ועושה, כמו שהייתי צעיר, מלא, בלי פחד, אני יוצא וחי את החיים ומוכן לאתגרים ויאללה, נסה אותי, תעשה, ואתה מוכן לעשות המון, כמו החבר'ה הצעירים, לאן זה נעלם? נעלם מרוב פחד. הכניסו אותנו לבית כל כזה שכאילו אנחנו לא מסוגלים ולא יכולים יותר, וזה לא נכון. החיים שלנו פתוחים מהרגע שאנחנו מתחילים להבין מי אנחנו. אומרים שעד גיל 7 אתה לא יוצר למעשה שום דבר הרבה מעצמך, אתה רק סופג מהסביבה שלך. כן, הילד הוא רק סופג, הוא כמו ספור. ואחר כך אתה מתחיל פתאום להביע את דעותיך ולרצות דברים. אז אני אומרת, בואו נחזור לזה, ננקה את כל הזבל הזה מאיתנו, נשאל את עצמנו מי אנחנו, איך אנחנו באמת רוצים לחיות, איך אנחנו רוצים להרגיש באמת, וכל הספר הזה נותן תשובות, וגם דרכים לשאול את עצמך שאלות, למצוא את התשובות בתוך תוכך, להסתכל פנימה, וגם נותנת 28 ימי שינוי תזונתי. זאת אומרת שכל בן אדם יכול בתוך הספר הזה לקבל את ה-28 ימים שמכינים אותך כאילו לשינוי תזונת, לאכול יותר בריא, ואז לעשות ניקוי מתכות רעילות, ואז ניקוי כבד, ואז לאכול אוכל רו, אוכל יותר בריא. אני מדגישה שם על הוויטמינים, מדגישה שם על ההסבה מרפא, מספרת על מערכת לימפה ועל כל הפעולות של הגוף שלנו, שבן אדם יכיר את הגוף שלו, כי אם אתה לא מכיר את הגוף שלך, איך תדע איך לרפא אותו, איך תדע מה לעשות? אתה צריך להקצת את מה ש... מי אתה? כן, תגידי, מה לגבי אז הספר מבחינת איפה אפשר להשיג אותו, האם צופות ללא צנזורה מקבלות הנחה, או מה? אז הספר הזה הוא ממש ממש לא יקר, הוא עכשיו בגלל החגים הוא בסך הכל 29 שקלים והוא בדיגיטלי, אפשר לקנות אותו. כן, אבל כמה עולה הספר בלי ההנחה? 29 שקלים בסך הכל. בלי ההנחה. אמרת שעכשיו הוא בהנחה בגלל החגים, אז אם לא היה חגים, כמה המחיר היה? 50 שקלים, 49. זה יפה, אז ההנחה משמעותית. כן, ואנשים יכולים לקרוא אותו
בטלפון, במחשב, בכל מקום, בטאבלט, בכל מקום שאתה נמצא, אתה יכול לקרוא ולהוסיף, זה ערך מוסף לחיים שלך, זה כן. ערך מוסף לידע. כן, ברור, אז יהיה קישור מתחת לרעיון, לאיפה אפשר לרכוש כן. את הספר, בהנחה מיוחדת לצופה ללא צנזורה, אז זה נהדר נכון. לדעת. גם למי שיבוא אליי לאבחון אירידולוגיה, הוא יכול לקבל את הספר הזה בחינם, מי שיכול, שיבוא לקנות, לעשות אבחון, לעבור איזשהו תהליך איתי, יקבל את הספר בחינם, ומקבלים גם ספר מתכונים בריאים, גם באותו תהליך. ורציתי לספר לכם על חבר'ה שהכרתי, חבר'ה מקסימים בתל אביב, שהם מצלמים את העין. זאת אומרת, אם אתם לא גרים בסביבה של חיפה, איפה שאני נמצאת, ואתם לא יכולים לבוא אליי פיזית לאבחון אירידולוגיה, אתם יכולים לגשת ליואב ושי, הם נמצאים ברחוב שיינקינג 6 בתל אביב, והם יעשו לכם, יש להם מצלמה נהדרת כמו שיש לי, אם לא יותר טובה, הם יצלמו לכם את העיניים בסכום של 50 שקלים בסך הכל, ואתם יכולים לשלוח לי את התמונה ואני עושה לכם את האבחון מהתמונה המדויקת שהם מצלמים לכם. זאת אומרת, הם לא חייבים לבוא אליי, אני יכולה לספר לכם הכל דרך הטלפון. מעולה, או זום. כן. או זום. אוקיי, אז זה מעניין מאוד לגבי הספר, ורק פה לסיום דיברנו על הלימפה, אז אולי עוד איזה מילה או שתיים, מה זה בכלל מערכת הלימפה? אז כמו שאמרתי, באבחון אירידולוגיה אנחנו רואים את כל מערכות הגוף. במערכת, בגוף שלנו יש שני מערכות נוזליות, כמו הדם והמערכת לימפה. הדם היא זאת שמזינה את הגוף שלנו, והלימפה היא זאת שמוציאה פסולת מהגוף שלנו. עכשיו, אם מערכת הלימפה הזאת היא פקוקה, יש, נגיד אנחנו אוכלים הרבה הרבה רעלים וצוברים חומציות ומה שיוצר דלקות ומחלות וכאבים, אז המערכת לימפה הזאת היא זאת שהיא אוספת את כל הרעלים האלה ואחראית להוציא אותם החוצה דרך הכליות החוצה. עכשיו, אם הכליות שלנו חלשות, אז גם אז המערכת לימפה תוציא את זה דרך האור, ואז אתה רואה אנשים שיש להם פצעים ושיש להם אקזמה ושיש להם סורייזס, כל מיני מחלות על האור ופצעים על האור. זאת אומרת שכל הרעלים שבתוך הגוף לא יכלו להתנקז דרך הכליות, הם יוצאים דרך האור, וזה אחד הדברים שאנחנו חייבים לדעת. מערכת הלימפה היא פועלת רק כשאנחנו זזים. זאת אומרת, אם אתה עולה על טרמפולינה, זה מצוין. כן. אם אתה רץ, מצוין. אם אתה עושה אפילו, זה נקרא heat, high intensity training. Training, כן, בדיוק. אז זה כאילו גם זה קצר ואתה עוצר לכמה שניות, ואז עוד פעם אתה נותן שבונג של ריצה ואתה עוצר. או כל פעילות אחרת, גם לקפוץ על מדרגות או כל מה או בחבל, כל דבר כזה מפעיל את מערכת הלימפה ועוזר לנו להוציא. עכשיו, כשרואים ילדים או אנשים שיש להם בבוקר לכלוך בעיניים או באוזניים, זה הכל מערכת לימפה שמנסה לצאת, כן? היא יוצאת מהגוף שלנו. עכשיו, מערכת הלימפה הזאת היא גם מערכת של חיילים בתוך הגוף שלנו. היא נקראת Natural Killers, יש להם שם Natural Killers, שזה חיילים שבולעים כאילו גם את הווירוסים וגם את החיידקים, כדי שהם לא ייכנסו לנו לאיברים חשובים בגוף שלנו. זו מערכת מאוד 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 חשובה, שלצערנו הרב, התרופות חוסמות אותה. התרופות, הרי כל מצב של דלקת זה מצב שהלימפה מנסה, למערכת הלימפה מנסה להחלים את המקום הזה, ואז באה תרופה כמו אנטיביוטיקה ותרופות אחרות ומורידה אותה, מורידה, מחלישה את מערכת את הלימפה, שהיא נקראת גם מערכת החיסון. ואז אנשים לתקופה מסוימת מרגישים, אין לי סימפטומים, אני מרגיש נהדר, ואחרי כמה זמן הם חוטפים נגיד את השפעת או חוטפים את המחלה, יותר גרוע ויותר גרוע ויותר גרוע. בגלל זה אני אומרת, תנו לגוף שלכם לעזור לעצמו.
תנו לו לעזור לעצמו על ידי זה שתאכלו נקי, תשתו, וכל האוכל החי הזה הוא מלא נוזלים. אז כשיש התייבשות בגוף, שזה גם אחד הסימפטומים של מחלות או דלקות, רציתי להגיד שדלקת הופכת אחר כך גם לגידול חס וחלילה, ומגידול לגידולים סרטניים, אז אנחנו רוצים להיות מודעים לעניין הזה, רוצים לדעת שממצב אחד זה יכול ללכת ולהחמיר, אפילו שאתה כבר אין לך סימפטומים, שהתרופה העלימה את הסימפטומים, אבל אנחנו רוצים לדעת שזה שאין לך עכשיו סימפטומים, זה לא אומר ששורש הבעיה נפתרה, אנחנו צריכים לעזור למערכת כן. האינפה להתנקות, וזה על ידי תזוזה ועל ידי צומות ועל ידי מים ועל ידי אוכל חי. יפה, אוקיי, באמת מעניין מאוד כל האינפורמציה הזאת, ואני מאוד מקווה שאנשים יקנו את הספר שלך ויבואו אלייך לטיפולים. אירידיאולוגיה זה באמת דבר די נדיר, אין הרבה מטפלים באירידיאולוגיה. האמת שמישהו לא מזמן יצר איתי קשר ושאל אותי אם אני מכיר מישהו שמטפל באירידיאולוגיה, אבל לא זכרתי אם היה אי פעם מרואיין או מרואיינת, אז הנה עכשיו יש. אז תגידי ככה לסיום, יש לך איזה מסר שאת רוצה להעביר לצופות וצופי ללא צנזורה? כן, הייתי רוצה להעביר שהאהבה שדיברנו עליה, שהיא תהיה בראש ובראשונה אצל כולנו, שזה יהיה ככה כתוב לנו על המצח, שקודם כל נקום עם חיוך ונקום עם שמחה ונחייך ליותר אנשים, וכל יום נלמד להוציא איזשהו הרגל רע מהחיים שלנו, ובמקומו נחליף בהרגל טוב, כמו לתת יותר, לעשות יותר, לחייך יותר, לאהוב את עצמנו יותר, לדעת שיש לנו חיים, שאנחנו חיים רק פעם אחת, וכדאי לנו לחיות אותם בגוף בריא. אז, כן. אז זה המסר שלי, בואו תתאהבו אתכם, כמו שאתם נותנים אהבה לאחרים, תפנו את האהבה קצת יותר פנימה, ותעשו טוב לעצמכם. נפלא. וככה אני חושבת שהעולם יהיה יותר, קודם כל קהילות הרבה יותר יפות ומגוונות ואוהבות ותומכות, וזה יהיה גן עדן כאן, במקום גיהינום זה יהפוך להיות גן עדן, עלי אדמות, אמן. הגיע הזמן. אז נאוה פלר, באמת נהניתי מכל רגע, היה פשוט נהדר, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה לך, מיכאל, תודה רבה. בבקשה ובהצלחה בהמשך דרכך, ולכם צופות וצופים יקרים, אם כן, דברו עם נאוה פלר, כל הפרטים שלה יופיעו מתחת לרעיון, שתוכלו ליצור את הקשר, תהיו חופשיים ומאושרים, וכמובן, תמשיכו לצפות בערוץ של העם ללא צנזורה.